אוקיי, אנחנו בפנים. אנחנו בלייב. כן, כמעט בלייב. כאילו, בסרטון, אבל אי אפשר בלייב כי זה מצריך. כן. שלום חבר'ה, זה החבר הכי טוב שלי, דני, אתם בטח זוכרים אותו, הוא היה בסרטון My Best Friend with Lindo. והיום, מה אתה מרביץ לי? צ'יל, דני, צ'יל. אוקיי, אז היום אנחנו בסרטון מיינקראפט, כפי שאתם רואים, אנחנו כבר במינוסים, אנחנו תכף מגיעים לדיפ סלייט, כאן יש דיפ סלייט, ובואו נמשיך לעשות מים. אנחנו כבר עם פול קופר, זה הגרסה הכי חדשה. יש לי 20 איירון. אין לי פחם, אמרתי לך. טוב, בוא דקה דני, בוא, אני הולך להביא פחם. למה? אני יודע לאן אני הולך, פשוט חכה איפה שאתה. לא, חכה לי איפה שאתה. אוקיי, אז תחכה. ממתי אתה מפחד? לא. וואה? הגעתי עד לבייס. בטעות חזרתי לבייס. אוקיי, אז תחכה לי שם, איפה שאתה. אוקיי, אז אמרת פיקקס? פיקקס קופר. אתה אומר להכין לך פיקקס קופר? אוקיי. טק. וטק. פיקקס קופר. מה? כן. כן. את מה? אנחנו כן בסרטון. לא. הנה אתה. הנה הפיקקס פה. אוי, זה מעצבן. כן, לא טעית. למה? בוא נלך לשם, איפה שהיינו קודם. רגע, אבל הבאת את האייטמים האלה? את התנור? אוקיי, הבאתי 55 פחם. לא. המשחק שלי על 0 ווליום כדי שאני אשמע אותך. אני רואה. אני רואה, שמתי טוב. הנה. הנה, הבנתי איפה הסקלטון. רגע, אני לא יכול, יש לו סקלטון. רגע. הרגתי את הסקלטון. הלכתי? אוקיי. כאן אנחנו יכולים לרדת. איפה? אני רואה.
הנה הצלחתי. וואו. תיפול למים, יש כאן מים, יש כאן מים. אני פה. אני רואה. שלוש. ואני? דיימונד. בזכותנו. בעיקר בזכותך. יש לי 7 דיימונד. וואו. יש לנו יותר מ10 דיימונד. בוא. אין כאן יותר. בוא. לא, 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 ממש לא. בואו, ממשיכים את המיינינג. אני עולה. דני? הנה אתה. כן. פה? אני מנסה לעזור לך. אוי נו, אין עליי צ'סט. אין עליי מספיק. אין עליי ווד. 0. כן, באמת. בדיוק. איפה אתה? רגע, דני, אני מביא לך סטייק. אני מביא לך קצת סטייק. השארת עד עכשיו את הפייפ? אוקיי. אתה יודע, אף פעם לא הלכתי למיינינג כזה טוב. לא. כן. מה? בוא לצד שלי. אני רואה אותך, אני לקחתי גולד. מצאתי פה. יש לי 8 דיימונד. יש לי 4 יותר ממך. לא יודע, אולי רק גליץ' שנית. מה אתה אומר? מה? נייס. וואו, אני רק שנייה משנה קצת הגדרות. כמו השדה ראייה שלי, אני צריך קצת בהירות בהיר. אוקיי, שמתי את זה על הכי בהיר. יש כאן דיימונד למטה, אני רואה. אני יודע. אני רואה מתחת החדור. יש לי קצת בלוקים. גם למעלה וגם למטה. איפה אתה? אתה אחריי. הגענו. תרביץ להם. ארי, to the rescue. באתי להציל אותך.
איפה דיימונד? יש שם עוד זומבי, אני אהרוג אותו. בואנה, אוי לא, גם אני, אבל אני מספיק, יש לי מספיק חיים. אוקיי, יש כאן עוד פעם. אני יודע. כמה HP יש לך? זהו? כן, זהו. בוא בטח יודע. אני יודע. מה זה איזי דיימונד? אחי איזי דיימונד? אני יודע. איזה מזל. יש לי one stick. איפה אתה? זה רם. הנה אני רואה דיימונד, מה, למה, אין לי. יופי, הצלחתי לחסום את הלאבה בשביל להשיג דיימונד. אני יודע, עדיין יש. יו, לפיס. וגם דיימונד. אוי לא. זה ממש מה? איפה אתה? לא נוכל להשיג דיימונד. 17. יש לי 11. יו, איירון. יש מעלינו איירון. ויש גם פה איירון. כן. אני רואה, יש שם בורנן. אני מאוד מקווה שהגליץ' יעבוד שוב. כי אם הוא לא יעבוד שוב זה יהיה בעיה. אם נמות. אני אחריך. אני הולך אחריך. איפה? דני, בוא. יש כאן מסילות. אני יודע, בדיוק. כן, מה? זה מאוד מסוכן. תוכל. אז יש אני יודע, אתה אומר את זה נכון. דיימונד! אני הולך עליו. מהלבה. אני יודע, ראיתי אותו, הוא עשה לי התקף לב. יו, 2 דיימונדס. אני עוזר לך, תמיד. יופי. כן. בוא נחזור. כן, דחוף. בכוונה, אני יודע מה אני אומר לך. אני מרגיש שאנחנו עומדים למות. אז בוא. לא, לאן אתה הולך?
איפה אתה? אני רואה. אני במצב לא טוב. אני יודע, אני רואה. האם אתה יכול... הנה, הם מתיעו. הם... תאכל. זה לא... יואו, זה לא שווה את זה. יואו, צ'סט. אני אקח את הדיימונדס, אתה את הדברים שבצ'סט. אני יודע. אני פחות. כן, מצאנו טונו דיימונד, זה 5 נראה לי. כן. ברור. כן. ראיתי, אבל אקס לי מכה אחת עליו והוא נשבר. לא, שם. לא, למעלה. רק ש... רגע. אולי הגליצ'ר... רגע. הצד ההפוך מהאורלן. בוא. כל סער. לא זה נכון. זה מקום נכון. אני יודע, דני, אני אומר לך. אני ראיתי מכאן כניסה מזרם של אבא. טוב, זה הסיכוי הכי טוב שלנו כרגע, כי יש כאן בלוקים. תגיד, יש לך כזה לתת לי? אבטיח. תודה. זהו. כן? לא, בצד אחד לא היה. כן? אני רואה לא. יו. לא, אני מעדיף שנצא במקום. אז בוא נמהר. אוי לא. אז בוא נמהר. אני לא יכול לשים את כן. הנה. איפה? What the hell? זומבי שומר לדיימונד. תיזהר. אז תביא לי אקס, אני על פול. אני פה. אוי לא. תביא. אוי לא. אקס. היי, עזבו את החבר הכי טוב שלי, שמעתם? אתם צריכים ללמוד איך להתנהג. זומבים גם. יש כאן איזה מיליון זומבים.
נייס. כמה יש לך? 24. בוא נרוץ, יש לנו מספיק. אוי לא. אני יותר משהו. מה? של הבית. של הבית? של הבית. בוא נראה מה הבית. אני שלחתי לך את זה פעם. אתה יכול לפתוח את זה? את מה? אז אני פותחת את זה. הנה האקס. אני יכול להגיד. אוקיי. אנחנו עושים לפרסם את זה. אוקיי. שאני מרביץ. אוקיי. לצד. מה? בקיצור, לשם. אוקיי. אני... דיימונדס, יש שם 4. אוי נכון. אני לא יודע. למזלך אני על פול. גולדן אפל, קח אותו. נכון. אוקיי. תגיד, יש לך סטיק? ארי, לא. לא, לא. רגע, דני, יש לך סטיק? טוב, דחוף. יופי, תביא לי אותו. יש. כן, קיבלתי. זה מה זה לא משמח אותי? גם אותי לא. איפה אנחנו? אנחנו לא יודע. כן. נייס. מה באתי לחזור את זה עם כופר? יאללה בוא. יש לי 20, יש לי 40 דיימונד. יש לנו 44 דיימונד. אתה יודע? כן. בביטחון? תעשה ככה. בסדר. הנה זהו. נוצר להיכנס. בואו ראשון נחצוב למעלה כמו שאתה עושה ונשים בלוקים. למעלה חוצבים? כן, פשוט תחצוב למעלה. דני, הכל בסדר. אנחנו חזרנו. אני רואה יציאה. כן, אני רואה את השמש. כן, אני מקווה שזה לא באג שלא טוען לי. לא נורא לי יש. בא לנו זומבי אבל לא. תמות. איי נו. יאללה, מתחילים לעלות.
רגע, דני, חכה לי. אני אתן לו זה לא? תעלה. אני עולה. רגע, אני חוצב. אני חושבת שאנחנו כן. כי לא נראה לא, זה בסדר. פשוט אני אצטרך להגיד זה וזה, אבל אני מעדיף שיהיה איתך. כן. הבא? אני מחכה. אני בינתיים. סליחה. לא, זה משהו דומה. רגע, אדמה! אנחנו יצאנו! כן. לי יש, לך. ברור. דני? הבית שם. צד השני. תראה? איפה שאני יש שם צ'רי. יש שם צ'רי. כן, זה הבית. זה הבית. ברור, אני מחכה לך. אני מחכה עד שתגיע הביתה. ברור. החווה. יופי. חזרנו הביתה. אוקיי. איפה? אוקיי. בוא. לא, דני, בוא נשן. let's קח את האקס שלך. ככה כל כך התגעגעתי. שולקר. כן. אז רק שנייה, אני מאחסן קצת דברים. את מה? אני לא יודע על איזה בלוק אתה מדבר. כן, שגם אפשר לאחסן בו. לא כל כך, לא. סלאב. דני, אתה יכול להעביר לי קצת איירון? לא נורא, לי יש קול. פשוט תביא איירון. תביא לי איירון לא מוכן בבקשה. כן. לא, זה עדיין בעיה שלך. אם אתה תלחץ מחדש? כן. בוא. אוקיי, זה אצלי באינבנטורי.
הנה. כן, אפשר. אוקיי. אני שם את האיירון, אני מחמם, נכין לנו ארמור מהאיירון. אני לא. מה השגת לעני? רגע, אני בא. יואו, השגת פסים? בטעות גנבתי לך. כן. בוא נכין. נראה לי אפשר להכין. אוקיי, אני מבין. וואו. סליחה, אני פשוט הייתי צריך לפנות את זה מהר. חמה? אני מבין. אני יודע. כן, בהתחלה הוא יש. בטעות. אני עושה מהאיירון. יש לנו 60. מה? כן, הוא היה לי כבר, אני לא הכנתי מחדש. יואו, תסתכל על החווה שלך. וואו. יואו, הסוכר גדל. לא את כולם. וואו. גם אני אעשה לעצמי פול איירון, אז... לא, חסר לי מכנסיים. גם אני. דווקא קופר יפה לך. בכתום יפה לך. ברור. כזה שריון, ממש שריון. כן, ממש די שריון, אני אוכל. כן. פה. במקום הטורצ'ים. אני אשים אותם. פה, את הטורצ'ים. אם לא יהיה כאן שלט, בגלל שזה האחרון, זה יהיה בעצם שלך. אז רק שנייה. רק שנייה, אני... רגע אחד אעשה את זה. אוקיי? ואני בפול איירון, ביבי. תסתכל עליי, דני. זה שריון שלי. אני לא צריך מעמד שריון משלי. כי... למה? אני בא. כן. וואו, אני מבין. אז בוא נבנה כאן בייס. למה לא?
מה דני? אני עוד... לא הספיק לנו, לא הספיק לנו. מה? לא הספיק לנו לשנינו. למה? לא הספיק לנו. למה זה לא נפצע? איך עושים את הדבר הזה שהוא לא... פיסטון? כשאתה לוחץ... תביא לי את הרדסטון שלך? תביא לי את הרדסטון? אוקיי, תודה. מה נעשה עכשיו עם הדיימונד? עם הארמור שלנו? אז יש לי רעיון, בוא נשים אותו ליד המכרה במקום סודי כזה. זה מנהרת אז כאילו חשוב לנו ארי, תוכל לא, הנה. שים את זה. נתתי לך. אוקיי. מה יש לי? חסינות לאש אחד. תראה? אתה נראה טוב. אתה נראה טוב. מה נעשה אבל בדיימונד? כן. נראה מסתכל. בוא נעשה נשקים מאיירון. שיר. ואני מכין לי פיקה, לא, פיקקס כבר יש לי. אוי, נו. אני יודע איך אני אעשה. איך? אני רוצה לדעת רק שנייה. לקחתי קצת. לא, כאן אני שם בודי. עשינו כל הזמן מיינינג. כל היום הזה פשוט לא. שוט. שנייה לנו את הדיימונד וכל אלה. אני לוקח את האיירונים הנוספים. נכון. אם כך יש לי עוד, לא, אני אכין לי קצת. יש לי רק אחד נשאר. אז תיקח ווד מהתיבה. זה היום הראשון שלנו כדור הארץ שאנחנו משחקים בעולם הזה. הם יודעים מה זה סרבר. רוב הצופים שלי מארצות הברית. כן, אנחנו OP. בוא נלך לשם. בוא נלך לשם רגע. מה? כן, גם לי. הנה, קח קצת. איפה אתה בכלל? קח עוד קצת סוכר. תברד?
בסדר. אוקיי. בוא עכשיו נלך לישון. אנחנו מה? מה? טוב, ביי דני. ביי חבר'ה.